חיפה. אתם מאזינים לחדשות וויינט ברדיו חיפה. שלום רב, השעה 2 באולפן נועה מועלם. הגבלות הקורונה, ועדת העבודה, הרווחה והבריאות של הכנסת אישרה להכניס 18 מדינות נוספות לרשימת המדינות שהשבים מהן חייבים בבידוד. בין המדינות החדשות, ארצות הברית, יוון ומצרים. כתבנו אדיר ינקו מוסר כי שלוש מדינות הוסרו מהרשימה, איי סיישל, קוסטה ריקה ואוגנדה. בתוך כך היום תתכנס ועדת השרים למאבק בקורונה בצל העלייה בתחלואה. משרד הבריאות צפוי לבקש מהשרים הרחבה של הגבלות התו הירוק. אתמול הובחנו יותר מ-3,800 חולים חדשים. שיעור הבדיקות החיוביות עמד על 3.8%. לפי שעה מאושפזים בבתי החולים בישראל 221 חולי קורונה שמצבם קשה. מונטסר שלבי, המחבל שרצח את יהודה גואטה בפיגוע הירי בצומת הפוח בחודש מאי השנה, הורשע ברצח. בית המשפט הצבאי באופר הרשיע את שלבי בעבירות של גרימת מוות בכוונה ובניסיון לגרימת מוות בכוונה, כמו גם בעבירות החזקה, נסיעה וייצור של נשק ובשיבוש הליכי משפט. כתבנו אלישע בן קימון מזכיר שבפיגוע נרצח גואטה בן 19 ונפצעו שניים מחבריו לישיבה. כביש אחד עודו חסום לתנועה בשל השריפה המשתוללת בערי ירושלים. כתבנו גלעד כהן מסר שתושבים במושב שורש פונו מבתיהם בשל השריפה. במקום פועלים צוותי כיבוי רבים בסיוע מטוסים. עומסי תנועה כבדים נרשמו בכביש אחד בדרך העולה לבירה. תקיפת האונייה מול חופי אומן, שר הביטחון גנץ ושר החוץ לפיד יקיימו מחר תדרוך לשגרירים הזרים, שבו יציגו מידע כושר את איראן לפגיעה באונייה מרסר סטריט בשישי שעבר. כתבנו איתמר אייכנר מוסר כי היום צפוי מהלך משותף של ישראל, של ארצות הברית ושל בריטניה במועצת הביטחון של האום לגינוי איראן. אולימפיאדה טוקיו, המתעמלת האמריקנית סימון ביילס חזרה לתחרות וסיימה במקום השלישי בתרגיל הקורה. ביילס השיגה את הציון 14 על התרגיל שביצעה, וזה זיקה אותה במדליית הארד, הישג זה לזה שהשיגה באולימפיאדה טריו. במדליית הזהב זכתה גואן צ'ן צ'ן, הסינית, בת 16 בלבד, שקיבלה את הציון 14 נקודות ו-633 אלפיות הנקודה. עכשיו לתחזית, מיד אחרי החסות. כללית. צריכים רופא? כל השירותים הדיגיטליים של כללית לרשותכם מסביב לשעון. רופאים אונליין, בקשות מהמרפאה ומהרופא אונליין, וייעוץ טלפוני עם הרופא האישי בלי לצאת מהבית. מזג האוויר היום חם ויבש מהרגיל ברוב חלקי הארץ ואביל ברצועת החוף. מחר תורגש הכבדה בעומסי החום. כללית, מעדיפים להיבדק בלי לצאת מהבית? ללקוחות כללית יש טייטו, המכשיר שמאפשר לרופא לבדוק אתכם אונליין מהבית. עכשיו ב-179 שקלים בלבד. את החדשות מביא לשידור ניל שפירה, ועד כאן מחדשות וויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן בשתיים, יום שלישי בשבוע, שתיים ועוד ארבע דקות כאן באולפני רדיו חיפה. אתם יודעים, באחד מסיפורי הרצח הקשים ביותר שידע המדינה, אחרי 15 שנים רומן זדורוב שוחרר הבוקר מהכלא למעצר בית. תחשבו רגע שיש כאילו איזה מצב שהבן אדם ישב 15 שנים בכלא ולא בטוח שהוא אשם. לאורך כל השנים יש סתירות בעדויות, והוכחה לכך שהיום הוא שוחרר למעצר בית, בהחלט סיפור פסיכי לחלוטין, שעדיין אחרי 15 שנים אין הוכחה חד משמעית מי רצח את תאיר רדה. סיפור הזה כאילו כל כך מטלטל והזוי.
ולמשהו שהוא מאוד חד פעמי, לצערי, חד משמעי, סליחה, לצערי מספר החולים בקורונה מטפס בקצב מאוד גבוה, ביממה האחרונה הובחנו כ-3,800 חולים חדשים. אני לא רואה איך הממשלה הנוכחית עוצרת את הכדור שלג המטורף הזה. בוא נקווה לאיזה נס שכולנו באיזשהו מקום נראה ימים טובים יותר. דולב מסתכל עליי פה מבעד לחלון, האמת היא נותן לי מבט מאוד סקסי, מה קרה דולב? התגעגעת אליי? לא, תסתכל על זוז רגע נחמני. מה? בסדר, מה? הכל בסדר, נראה טוב היום? אני שמח. שלמה וייס, וואלה, מה העניינים? וואלה ספורט, מה נשמע? אלי לבנטל, פרשן הפאנל, אלי, מה העניינים? וואלה, מצוין, מצוין. מה, לא דיברנו איתך השנה, התגעגעתי אליך. אני אגיד לך, אני לפחות מגיע ל... לאן אתה מגיע? ליום שישי, לפאנל. יופי, אז אני שמח. אני רוצה להתחיל כמובן, שלמה... אתם יודעים מה, אני אעשה לכם שינוי. רציתי להתחיל עם הפועל חיפה, אבל אני אתחיל שוב עם מכבי חיפה. אני לא יכול לא להתחיל עם מכבי חיפה, שתבינו, שלמה, ביום חמישי הקרוב, מכבי חיפה כבר בעוד משחק במסגרת האירופית, משחק שהוא חשוב, על פניו מכבי חיפה צריכה לעבור את היריבה שלה. ספר לנו קצת על ההכנות של בחר. כן, אני חושב שלא רק הפעם, מכבי חיפה חייבת לעבור, מבינה, היא פייבוריטית ברורה, ואוי ואבוי אם היא לא תעבור את... הקבוצה מאפרו, אבל בקבוצה בהחלט מנסים לשדר כל הזמן שאסור לזלזל, כי כבר ראינו בעבר שזה יכול להיות לרועץ. ברק בחר יחסר כמובן את נטע לוי, את אופרי הרד וגם את דוניו, שבוודאות לא יהיה קשר ביום חמישי. אבל במכבי חיפה אומרים יש לנו מספיק תחליפים, ראינו את זה גם שאלי מוחמד ואבו פאני היו חסרים, יש לנו גם בחוד מחליפים, גם בהגנה. גם ריין סטרי נכנס הרבה יותר לעניינים, צפוי יקבל הרבה יותר דקות, לא יודעים עדיין אם מבטח כי אם הוא קשה 90 דקות, אבל נכנס טוב, הקבוצה מרוצים איך שהוא נכנס לעניינים. מכבי חיפה בסופו של דבר רוצה מאוד מאוד לגמור, להכריע כמעט בוודאות את המפגש כבר במשחק ביום חמישי. אלי, לא שמעתי ממך, אני בכל אופן, מה אתה חושב על מכבי חיפה של השנה? הרי אין ספק שאחרי אליפות הקבוצה קצת השתנתה, ברק עשה חיזוקים, מה דעתך על מה שקורה במכבי חיפה? קודם כל אני חושב שמכבי חיפה טובה יותר משנה שעברה, חד משמעית. כן. אני חושב שהביאו את האנשים הנכונים במקום הנכון, גם חיזקו בבלם, גם חיזקו עם אלי מוחמד בקישור, גם חיזקו עם שני שחקני התקפה, מכבי חיפה התחזקה, ולגבי מכבי חיפה אני חושב שהיא חייבת לעבור, אבל אנחנו רואים היום שבכדורגל האירופאי הפערים... מצטמצמים לאט לאט. כן, אבל עדיין, אלי, במפעל הזה, בקונפרנס ליג הזה, אנחנו רואים באמת הבדלי רמות, כאילו באיזשהו מקום, כאילו, אתה יודע, המפעל הזה תפור על הכדורגל הישראלי. אנחנו מגיעים, רואים את מכבי חיפה ורואים את שאר הקבוצות, באיזשהו מקום מאוד פייבוריטיות, שולטות, 4-1, 5-1, יש תוצאות גדולות, אתה מבין שאפילו במשחקי אימון פה בינינו זה קשה. כן, אני מסכים איתך שנכון להיום, אבל אני חושב שמכבי חיפה מצד שני גם את קריית הייתה צריכה לעבור ולא הצליחה. כן. אני לא חושב שהיא קבוצה יותר טובה ממכבי חיפה. יכול להיות שמכבי חיפה הגיעה למשחק הזה מוקדם מדי עם כושר לא מספיק טוב, אבל כל משחק מכבי חיפה נראית יותר טוב. ולגבי מכבי חיפה, כן. יש לי, נגיד לך, ספציפית לגבי השחקנים, אני חושב שלושה שחקנים שהם טאבו במכבי חיפה, ג'וש, שואר, פלניץ' ואצילי, אני חושב שהשחקן הרביעי שהוא טאבו מכבי חיפה, לדעתי, זה שרון שרי, כן. ואני אסביר גם למה. תסביר. אם ניקח את שרון שרי, כשהוא משחק בקישור, כן. ונוסיף לו את רודריגז, נטע, אלי מוחמד ואבו פאני, ניקח את כל השערים של כל הארבעה האלה בשנתיים האחרונות, אוקיי. ניקח את כל הבישולים של הארבעה האלה בשנתיים האחרונות, גם בבישולים וגם בשערים, הם לא מגיעים לשרון שרי. נכון. ביחד. נכון. זאת אומרת שברגע ששרון שרי לא משחק, כמות השערים מהחוליה, מהקיצור, לא מספיק גדולה. שרון שרי מעל 10 שערים בשתי העונות האחרונות, מעל 5 בישולים בשתי העונות האחרונות. נכון. לדעתי זה שחקן, צריך להחזיר אותו לכושר כי הוא טיפה פחות טוב, אבל בהחלט גם הוא אחד השחקנים צריכים להוביל את מכבי חיפה לאליפות השנה. שלמה, מה אתה אומר? נקודה מעניינת. עובדתית, כן, זה הכל נכון.
חד משמעית, עובדתית, את שרון שרי מבחינה, צריך, כל הזמן מכלילים את שרון שרי, כמו ששומע, כמו שאלי אומר, עם אבו פאני ועם חוסה רודריגז ועם כל הקשר האמצע. מה זאת אומרת, אמא? אני חושב שבאיזשהו מקום הוא הכוכב של הקבוצה, לא? הוא והציליס, לא, זאת אומרת, מה לא, זה ברור, איתם ביחד? לא, אני אומר מכלילים אותו כקשר האמצע, אבל, אבל צריך להגיד את האמת, הוא לא חלק מהקשר האמצע, הוא נחשב גם בראייה של הצוות המקצועי כחלק מההתקפה, מהחוליה ההתקפית, וכמו שאמרת, הוא ביחד עם הצילי בעיני רבים במועדון, הוא הכוכב של הקבוצה. נכון שהוא לא הניע טוב את העונה, גם שנה שעברה אלו כמה מקרים לא טובים, אבל בצוות המקצועי... אני חייב רגע לקטוע אותך, אני זוכר שנטע להביא פה את הריח באולפן אחרי האליפות, והוא אמר לי בפירוש, הוא אומר לי, קטן, הוא הכוכב של הקבוצה, הוא הכוכב שלנו, אתה יודע? הרבה פעמים אני חייב להגיד לך, בחדרי הלבשה, אלי אולי גם יעיד על זה, שאתה יושב בחדרי הלבשה, יש שחקנים שלפעמים פחות מעריכים אותם בחוץ, ובחדרי הלבשה, לעיני השחקנים ולעיני המאמן, הם הכוכבים. ואני חושב ששרי הוא כזה במכבי חיפה. גם בצוות המקצועי, גם בצוות המקצועי, חושבים שהוא הכוכב, אחד מהכוכבים של הקבוצה, ואני יכול להזכיר, למשל, ברעיון שעשיתי עם פלן סוף העונה, הוא אמר, שיחקתי עם הרבה שחקנים, שחקן כמו שרון שרי לא ראיתי עדיין. אז בקבוצה באמת מעריכים אותו ככוכב, הוא יקבל את הקרדיט, נכון שהוא התחיל לא טוב, אבל הוא ימשיך לקבל את הקרדיט, זה לא הזמן להושיב אותו על הספסל, וכמו שאמרת, רואים בו הרבה מאוד אנשים במועדון, כאחד משני הכוכבים של הקבוצה. אלי, בסגל שנוצר... עוד שנייה, עוד שנייה אחת לגבי שרון. אני רואה את זה שונה לחלוטין. מה? אני אומר, בקבוצת כדורגל שרוצה לקחת אליפות, אם אין שחקן עשר ששווה דו ספרתי בשערים, וקרוב לדו ספרתי ובישולים, קשה לקחת ליפול. Okay. אני אומר עוד פעם, שרון שרי, יש לו את זה, זה מה שהוא מביא בשנתיים האחרונות, ואם הוא יביא את זה השנה, מכבי חיפה נמצאת בוודאות כמעט, מתמודד ובגדול על מקום ראשון בליגה. שלמה, הרי כל הספקולציות וכל הדיבורים עולים, כי אנחנו הולכים כמעט בכל משחק להתעכל בשחקנים, כמו לדוגמה במשחק הקודם אשכנזי נכנס כבש צמד, דין דוד היה מצוין, מאור לוי היה מצוין, כבש שער, חבר'ה כאלה שחולים פתאום במשחק ביום 50 את עצמם, או ביציא או לא משחקים דקה. זאת אומרת, הספקולציות והדיבורים האלה כל הזמן יעלו. תראה, ברק בחר רצה לחזק את הקבוצה, התעקש בפני ינקלה על שחקנים, שמצד אחד הוא קיבל אותם, וזה בטוח שהוא מבסוט עד השמיים מזה, ומהצד השני, כל פעם שלא ילך, אפילו בטקו, לאורך כל העונה, תמיד ישאלו, רגע, אז למה הוא לא שחק ולמה הוא לא שחק, כי במכבי חיפה, כמו שאמרת, יש שם ארבעה, לא, אבל אני, השאלה שלי אחרת, השאלה שלי אחרת, אני מתכוון שגם כשהולך, איך אתה שומר על כל האנשים? כי אני אתן לך סתם דוגמה, הנה, עכשיו ברוך השם הולך, והלוואי זה יימשך ככה. במשחק האחרון, מאור לוי היה פנטסטי. אשכנזי נכנס כבש צמד, יכול להיות שביום חמישי אפילו הם לא ידרו דקה. זה במצב שהולך. הם לא יפתחו, זה בטוח. ואני חושב שאשכנזי, למרות הצמד, עדיין כרגע המעמד שלו שהוא קשר שישי מבין קשרי האמצע. נכון שהיה התלהבות סביבו ובצדק, אבל עדיין המעמד שלו בקבוצה הוא קשר שישי, והוא לא יהיה לא לפני הרביעייה וגם כנראה לא לפני מאור לוי. וכן, מכבי ברק בחר יצטרך לעשות משהו. מה זה, מה זה, מה זה קשר שישי? מה, אלי, יש דבר כזה? אלי, תעזור לי רגע, קשר שישי. בהיררכיה, אבל אם הבן אדם לפי רגע נתון נכנס נתן צמד לפני פחות משבוע, הוא עדיין שישי, איך זה עובד הדברים האלה? אני לא... אני חושב שאשכנזי, לטעמי, הוא שחקן עצר. אם מבינים אותי נכון, הוא השחקן שבא מהקישור, נכנס לעומק ומסוגל להפקיע שערים. תראה, מה שלא יש בתנועות לעומק אין לאף שחקן. בדיוק, אז הוא בעצם מבחינתי המחליף של שרון שרי, אם שרון שרי יהיה באחד שחקן להפקיע, או עזוב, ירצו לשחק עם שחקן קישור שנכנס לעומק, יש לו פחות יכולת בהכנסת הכדורים משרי, אבל מבחינת להיכנס לעומק להפקיע שערים הוא הכי טוב מכל הארבעה של חוץ משרון שירי, מכל הארבעה, גם מאלי מוחמד, גם מאבו פאני, גם מנטע וגם מרודריגז. לכן אני אומר שהאפשרות היחידה היא באמת של אשכנזי לשחק במקום שרון שירי. עכשיו בוא ניגע בעוד נקודה אחת פשוטה. תראה, יניב, אנחנו מדברים על קשרים דפנסיביים או 50-50. מכבי חיפה ברוב המשחקים השנה תשחק נגד קבוצות פחות טובות ממנה. נכון. לכן אני חושב שחייבת לשחק עם ארבעה שחקני התקפה, עם שלישייה קדמית, פלוס שחקן אחד בקישור. אז מתוך השישה, ארבעה יושבים בחוץ.
מתוך השישה... כן, שלמה אמר שישה, הוא יודע על איזה שישה אני מדבר. אבל חד משמעית, אלי צודק, ברוב המשחקים, נכון? בליג, אני מדבר, יהיו שני שחקנים, מבין רודריגז, מאור לוי, אשכנזי, אלי מוחמד, אבו פאני, נטע לוי, נכון. שני שחקנים, כששרי, חזיזה, אצילי, דין דוד, סער, ארבעה מתוכם יהיו למעלה. בדיוק, ואני אומר עוד פעם, ברוב המשחקים היא מעדיפה, וקשה מאוד נכון. לראות, כי עולה למשל נגד הפועל ירושלים לשחק עם נטע, בופני ואלי מוחמד. ברור, ברור. אין ספק. ברור, ברור, שלמה. אני מתקשה לראות את זה. אני מסכים איתך לחלוטין. שלמה, מי הולך ברק ביום חמישי? דין דוד, בן סער, רדוניו נפצע? כמה זמן הוא בחוץ? מה יש לו? עדיין לא יודעים, מקווים שזה לא קרע, מקווים שזה לא משהו רציני. מה, זה בשריר? בשריר? מה? בשריר האחורי, כן. מקווים שזה לא רציני, אבל... לגבי סער עודין דוד, אני לפחות דיין לא יודע את התשובה, אני חכה לראות אותם באימון מה הוא מתרגל, מה יותר, אם אני צריך להעריך, אני חושב שעודין דוד יפתח. אלי רוקביצה היה בורג מאוד משמעותי במה שקרה במכבי חיפה, עשה בשנתיים מעל 40 שערים, מי נכנס לנעליים שלו? עם מי אתה הולך? אני חושב שאם אני לוקח את דוניו, את סער ועודין דוד, כן. אני חושב שכל השלושה ביחד ייתנו תפוקה לא פחות מאשר נתן רוקביצה. זאת אומרת, אתה אומר, לא צריכים להיות בלחץ בזה שרוקביצה לא נמצא, זו דעתך? יניב, בוא ניקח את המשחקים עד היום. כן. בן סער כבש? כן. כן? בן דוד כבש? היו גם טובים, לא רק כבשו, היו טובים, עשו משחקים מצוינים. כבשו, זאת אומרת, זה התחלק, היחיד שלא כבש נדמה לי עד היום זה דוניו, אבל דוניו הרבה יותר טוב מבחינת פחר במשחק לחץ. כן. ואני חושב שכל השלושה האלה, דוניו גם בשנה שעברה היה כמעט דו ספרתי, נדמה לי 8-9 דוניו תארים. דוניו היה מאוד דומיננטי ברגעים שהוא עלה בדקות ה-60, 50, 70, דברים כאלה. אז יכול להיות שדוניו במידה ולא משחקים על לחץ, כן. דוניו זה שחקן של מחצית שנייה. בוא נגיד אלי שהשנה... לזכור, כן, לזכור שבליגה, כן. דוניו, ברגע שברק בחר יצא לשחק גם עם רודריגז וגם עם אלי מוחמד, אז מי שישלם את זה ככל הנראה יהיה דוניו, כי אי אפשר לשחק עם שש עזרים. אלי, בוא נגיד שלברק בחר השנה זה, יש לו סגל מהחלומות. הוא כל שבוע לו, מגיע, וכל משחק הוא מגיע, הוא צריך לבחור את הטובים ביותר, זה הכי טוב שבעולם. יש לו בעיות טובות. הבעיות טובות, אבל זה קשה, אלי, שמע, אני יודע מה זה. אני לא הייתי מאמן, אני זוכר סגלים גדולים עם שחקנים יוצאים מן הכלל, זה קשה. אלי, זה לא קל, זה לא פשוט. תראה, זה לא קל, אבל ברגע שמכבי חיפה, ויש חמישה חילופים, וברגע שמכבי חיפה באמת תהיה טובה, תפקיע שער שניים, כן. אז יהיה לו את האפשרות לתת בכל משחק ל4-5 שחקנים כל פעם לשחק. הלוואי. הלוואי, אני מקווה מאוד שהוא יודע איך לנהל את הדבר הזה. חברים, אני רוצה... יהיה יותר קשה. כן, נכון. שלא הולך, ברור שזה יותר קשה. אני רוצה לעבור להפועל חיפה, אלי ושלומו, אני רוצה להתחיל לך דווקא אלי. הפועל חיפה שמרה על מרבית הסגל שלה, אתה יודע, היא חיזקה בעיקר את החוליה ההגנתית ששנה שעברה הייתה קטסטרופאית, השאלה אם זה יספיק, באיזשהו מקום אנחנו ראינו את הפועל חיפה בשנה שעברה, אלישע שינה דברים, הביא שחקנים חדשים, הביא שוער חדש, בלם חדש, מגן שמאלי חדש, שינה דברים, תהיה הגנה להפועל חיפה השנה, או שעוד פעם אנחנו הולכים לעונה שאתה יודע, אלי, היא מאוד מאוד בעייתית. קודם כל, אני משוכנע שההגנה תהיה טובה יותר, אני משוכנע. אני רוצה לראות היום זה, מבחן, זה מדד מצוין בשבילי. מה שכנע כי... אותך אבל כל כך מהר, שאתה משוכנע? תראה, אני חושב שלויטה היה עד לפני שלושה, ארבעה חודשים שחקן נבחרת ישראל. אוקיי. אני רוצה לראות היום את השילוב בין קפילוטו, שזה בנקר, ובכל משחק נותן... משחקים טובים. כן, אני רוצה לראות את השילוב שלו איתה עם קפילוטו. אני חושב שזה יכול להיות שילוב מצוין. אחד משחק על צד שמאל עם רגל שמאל, השני עם רגל ימין, שני בלמים, שניהם יחסית מהירים. כן. בפתח... גם יש להם המון ניסיון לשניהם. כן, אני ראיתי את טוויטו בשבת, המגן השמאלי לגמרי לא רע, משחק כן. ראש מצוין. אני מקווה שבזירות הלחצניות יהיה קצת יותר טוב. כן. אבל בהחלט מגן טוב, גם בחלק ההתקפי כן. הוא עולה ורוצה לעלות, הוא גם את כל מכות הקרנות ומכות העונש, הוא מגביע עם רגל שמאל בצורה טובה מאוד, לפחות בשבת האחרונה. היום נראה גם נועם כהן כמגן ימני, אוקיי. זאת אומרת היום יהיו ארבעה שחקני הגנה מתוך החמישה, שוער וארבעה בקו הארבע, כן. בקו אחורי יהיו ארבעה שחקנים חדשים, זה יהיה מדד לראות אם ההגנה באמת של הפועל חיפה משתפרת. בקישור יש לנו שלושה שחקני בית, נכון להיום, את שר פדידה, ואת גל הראל, ואת
זרדל, שאין עליהם עוררים. כן, אבל אתה יודע, אלישע דיבר פה השבוע ואמר שהוא חייב קשר אחורי, שש, גרזן. אני אגיד לך מה, לא פרשן, אבל אני אגיד לך מה השחקנים אומרים לי, שאם לא יהיה פה קשר שש, גרזן, אז כל השינויים בהגנה לא רלוונטיים. גם אלישע בפירוש אמר פה שהוא צריך קשר אחורי. אז אני יכול להגיד לכם שכבר לפני חודשיים היו שניים או שלושה שחקנים זרים על הפרק, והיו שיחות איתם, וזה היה עמד להתממש, זה לא התממש, אבל בהחלט יש רצון בהפועל חיפה להבין, אני מעריך שבחודש הקרוב... אלי, בחודשיים שלושה, אתה יודע כמה דברים אפשר לעשות בכדורגל? חודשיים שלושה זה המון זמן, למה הם מחכים בדיוק? אז זה לא התממש מכל מיני סיבות, אבל אני יודע שהייתה נכונות, והיו מצעים ומתנים, אני בטוח שעד תחילת הליגה, הנחת פה שחקן זר שש. בוא נשמע את שלמה. לא, זה בטוח, זה בטוח. הפועל חיפה רוצה, היה שחקן סרבי שברח להם, כמו שאלי אומר, היה שחקן פורטוגלי שאלישה רוצה. פורטוגלי שאלישה מאוד רוצה, נכון? כן, ויש עכשיו שחקן, אני יודע, שהוצא לפני כמה ימים, בניגוד להרבה שחקנים אחרים שאלישה ככה דבדה, והוריד אותם מהפרק מהר, דווקא אותו הוא מבקש לבדוק יותר, וביום יומיים הקרובים הוא יחליט, קשר קמרוני, אני ברח לי השם, אז תסלחו לי, אבל בקרי, אבל לא זוכר את השם הפרטי, ולגביו אלישה החליט ביום יומיים הקרובים, הם הולכים למהלך, אבל כמו שאלי אומר, יהיה פה קשר שש זר בוודאות. אלי, תודה, אני מסתכל על הסגל של... כן, אלי, מה רצית להגיד? עוד משפט אחד שאנחנו נלך טיפה קדימה. אני חושב ששני שוברי שוויון הגדולים ביותר בפועל חיפה זה ממן ותורג'מן. ובמשחק האחרון שאני צפיתי בו מהיציע, שניהם היו חלשים מאוד. כן. ואני אומר עוד פעם, בסופו של דבר, הפועל חיפה טיפול ותקום על חנן ממן ותורג'מן, שניהם מסוגלים... לעשות את אלה שחקני השובר שוויון בהפועל חיפה. אני חושב שגם סרדל אני מכניס אותו למשוואה הזאת, דרך אגב, שתדע לך. כן, אבל סרדל אני יודע בכל משחק פחות או יותר מה הוא נותן. זאת אומרת, אתה חושב שסרדל זה מניה בטוחה בכל מקרה בשבילך? סרדל זה מניה בטוחה בכל מקרה, אני מעריך אותו. אני חושב שהוא הכי משמעותי בהפועל חיפה. אני מדבר בציונים, הוא אצלי ציון 6 קבוע, לא משנה, הוא פעם אחת יכול להיות 7, ואם הוא יהיה פחות טוב במשחק הזה לחמש, נכון, אבל שאני מסתכל, הכל הפועל חיפה כולה היא שש, חמש וחצי שש, היא לא שבע, לא שמונה ולא תשע, והיא גם לא תהיה השנה שמונה, תשע, ובאיזשהו מקום שאני מסתכל על הפועל חיפה, אני חושב שהוא באיזשהו מקום סרדל, הוא הבסיס של אלישע לוי, חנן אמר נכון שהוא פנטסטי והוא שחקן יוצא מן הכלל, אבל אולי שלמה יעשה לי סדר עם החוזה הזה, כי אלישע אמר לי סגור, ובצד שני אני לא רואה איזה הודעה רשמית שזה סגור. חנן אמר לא חתם בהפועל חיפה, כמעט כל הפרטים נסגרו, הדבר היחידי זה השכר בעונה השלישית, האחרונה, שזה... כל הפרטים חוץ מהשכר, כל מהות החוזה זה השכר בסופו של דבר. לא, על העונה האחרונה אני אומר. נו, בסדר, העונה האחרונה היא לא פחות חשובה מהעונה הזאת. נכון, ובגלל זה לא חותמים, ואין ספק שזה יוצר ירוש גם סביב השחקן. תגיד לי, מה עם הרשת ביטחון שאמרו לעדן? מה הסיפור שם? אלישע אומר שהוא היה שמח לראות אותו, אבל מצד שני יואב נראה לי לא כל כך מעוניין. כן, יש רשת ביטחון שיואב לא מוכן לחרוג ממנה בצדק מבחינתו. רגע, הרשת ביטחון התעוררה שזה הגיע לעדן, או שזה קשור גם לקשר אחורי השש, זה קשור גם לחנן ממן, או שרק קשור. מול עדן יש רשת ביטחון? בוא לא, תעשה לא, סדר. לא, זה קשור גם לקשר אחורי. אז איך הביאו קשר ביטחון? כי חנן זה... איך הביאו קשר אחורי, סליחה? מקווים מאוד להיפטר מהחוזה של מיקי סירושטיין. לא, החוזה של סירושטיין מחזיק כל הפועל חיפה, הוא כזה כבד? לא את הפועל חיפה, אבל גם הקשר שיביאו, אתה יודע, לא יגיע לפה עדיין שחקנים, בוסקץ עדיין לא רוצה להגיע. תגיד לי שלמה, ממה, זה בטוח, ממה שאתה יודע, תגיד, עדן, מה הסיפור גמור? אתה יודע, אי אפשר להגיד בהפועל חיפה גמור, כי בסוף יואב אוהב תמיד לעשות הפתעות. בסוף, כרגע זה נראה רחוק מאוד. תגיד, עדן יכול להישאר גם בלי כלום? יכול להישאר גם בלי כלום, אבל אני חושב ששחקן בעבר של איזה סופו של דבר ימצא. אלי, מה אתה אומר על הסיפור הזה? אתה חושב שאולי יואב עושה טעות שהוא לא מתעקש לסגור עם עדן, או שהוא פשוט כאילו, אני מרגיש שהוא מראה לו את הדרך החוצה, זאת דעתי, יכול להיות שאני טועה, אבל מה אתה אומר? תראה, אם אני לוקח את עדן כסמל בפועל חיפה, הוא סמל בפועל חיפה, הוא שישה שערים מלהיות המפקיע המצטיין ביותר בכל הזמנים בפועל חיפה. אין סנטימנטים לדברים האלה, אלי, תתקדם, אין סנטימנט. אני מתקדם איתך, זה היה פתיח, אבל אם אני לוקח את השנה האחרונה, לא חלש, חלש מאוד. אוקיי. פוקה מינימלית, לא מספיק טוב. מה אתה עושה? אתה, אני רוצה לשמוע דעתך, הדעה שלך חשובה לי. מה אתה עושה? אני חושב שאני לא לוקח את עדן, ואם אני, עדן שומע אותי,
אני חושב שעדן צריך לפחות בגילו ובמעמדו היום בפועל חיפה לנסות לעבור לקבוצה ולעשות עוד שנה, שנתיים בקבוצה אחרת, לקבל אנרגיות חדשות ושמחה מחודשת וללכת לקבוצה אחרת. אוקיי, כל אחד בדעתו, אני מכבד אתכם. תודה רבה, אלי לבנטל, שלמה וייס, תודה רבה, יש לכם יום מקסים. תודה חברים, תודה. ביי. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחסות צ'או, כאן דורון ממור סניור. אני מחכה לכם מגוון ענק של מותגי יוקרה וחליפות חתן, כי גברים לובשים מור סניור. וליטה וליטה הרצל 48 והחנייה חינם. תחזית מזג האוויר בחסות הייסנס, עולם של מזגנים אצלכם בבית. להשיג אצל הסיתונאים והמתקינים המורשים שירות ואחריות מקבוצת חטי הוד. היום חם מהרגיל, כרגע בחוץ 31 מעלות ו-45% לחות. בערב צפויות 26 מעלות. תחזית מזג האוויר שודרה בחסות הייסנס, עולם של מזגנים אצלכם בבית. להשיג אצל הסיתונאים והמתקינים המורשים שירות ואחריות מקבוצת חטי הוד. מבזק אולימפי, כל מה שחשוב וכדאי לדעת מאולימפיאדה טוקיו 2020. הנה כל מה שצריך לדעת כדי להישאר בעניינים באולימפיאדת טוקיו 2020. אז ממש בשעה זו נבחרת הבייסבול של ישראל מוליכה 4-2 על הרפובליקה הדומיניקנית. ניצחון במשחק הזה מעלה או יעלה את נבחרת ישראל למשחק על מדליה אולימפית, ואנחנו כמובן מחזיקים אצבעות לנבחרת הזו שלנו. המשחק הזה ממש בעיצומו, אנחנו נעדכן כמובן בהמשך עם העדכונים מטוקיו. ובתחרות השייט, נויה ברעם ושחר טיבי השיגו את מטרתן ועלו לשיעוט המדליות בדגם 470. יחד עם זאת, עקב השיעוטים הפחות טובים, השתיים לא נמצאות בתמונת המדליה. אנחנו נמשיך ונעדכן בהמשך לגבי כל הספורטאים הישראלים המתחרים היום בטוקיו, ואנחנו כמובן מאחלים להם הצלחה כאן מכל החברים ברדיו חיפה. מבזק אולימפי, כל מה שחשוב וכדאי לדעת מאולימפיאדה טוקיו 2020. חסות בזן, מברכת את הנבחרת הישראלית לאולימפיאדה. בזן, אנרגיה נקייה כחול לבן. I love sale. שני זוגות משקפי שמש ב-200 שקלים. קרולינה למקה ברלין. למחזיקי כרטיס אשראי לייפסטייל, החוויה מתחילה מהרגע הראשון. והפעם, נכנסים לתחנות דלק פז ונהנים מ-30 אגורות פחות לליטר בנזין בתדלוק בפז בשירות מלא. מרחיצת רכב חיצונית אחת לחודש, רק ב9.90 שקלים, ומאוד מגוון הטובות מדהימות שלא תרצו לפספס. לייפסטייל, עושים קניות, מרוויחים חוויות, כפוף לתנאי הטבה. עוד אין לכם ביטוח דירה? תשאירו את זה לנו. עכשיו בביטוח ישיר, עד 50% הנחה בביטוח מבנה ותכולה. ביטוח ישיר. IDI חברה לביטוח, כפוף לתקנון. בחמישי, דוחפים את מכבי לשלב הבתים. מכבי חיפה ממשיכה במסע אל עבר שלב הבתים של הקונפרנס ליג ותארח את קבוצת טורסהבן לסיבוב המוקדמות השלישי. כרטיסים מוזלים למשחק החל מ-40 שקלים לבעלי מנוי ו-60 שקלים לקהל הרחב. לרכישת כרטיסים ייכנסו לאתר, לאפליקציה או חייגו לקופת הכרטיסים. מכבי חיפה נגד טורסהבן, חמישי ב-8, אצטדיון סמי עופר. ממשיכים בהורדת מחירים ברשת מחסני חשמל. מזגני תדירן, טורנדו, אלקו, קולר ואלקטרה בהנחות ענקיות וגם 5 שנות אחריות על ההתקנה. ממשיכים בהורדת מחירים ברשת מחסני חשמל. המחיר נמוך מדי במחסני חשמל. עוד אין לכם ביטוח דירה? תשאירו את זה לנו. עכשיו בביטוח ישיר עד 50% הנחה בביטוח מבנה ותכולה. IDI חברה לביטוח, כפוף לתקנון. סליחה, חיפויים לקיר יש לכם? בטא. ופרגולות? בטא. וחודש של מבצעים יש לכם? בטא, בטא, בוא, בוא כנס. כמה טוב שבאתם הבטא. בטא, דיזיין סנטר, צ'ק פוסט חיפה. לקחתי הלוואות וההחזר החודשי גומר אותי. בעל נכס, חיי כוכבית 2692. מאושרים, המרכז הארצי למשכנתאות שידאגו לאיחוד ההלוואות והקטנת ההחזר החודשי בריבית נמוכה. כוכבית 2692. חולמים על חיוך מהסרטים? פליי דנט ישראל מלווה אתכם עד לחיוך המושלם במחיר של 25,000 שקלים בלבד. טיסות לאיסטנבול, מלון ועברות, וכל זה בליווי צמוד ואחריות מלאה. חייגו עכשיו 03-6135-444.
לאור ההצלחה הגדולה הם חוזרים לישראל. The Dire Straits Experience. להקת הרוק האגדית חוזרת לישראל עם כל היטי הענק. 13 באוגוסט, מרכז הקונגרסים, חיפה. כרטיסים בקופת ברק כרטיסים. מאמי, אל תכיני כלום, אני בדרך ויש לי הפתעה. מאז שהם הכירו את חלד הדאוי, פשוט מניעים את האוטו ומגיעים. המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה מזמינה אתכם לבקר וליהנות מכל הסלטים, הבשרים והמתאמים. חלד הדאוי, כביש דורי בתחנת הדלק. המסע האירופי לעבר הבתים של הקונפרנס ליג נמשך. אשכנזי! חמישי, מכבי חיפה בסיבוב השלישי של מוקדמות הקונפרנס ליג, והפעם נגד תור 7, אלופת EA פארו. הפאנל של רדיו חיפה בשידור חי מאצטדיון סמי עופר. מקפיץ למאור לוי בתוך הרחבה, וזה נכנס! בשש, משדר הפריגיין עם ההכנות והניתוחים לפני המשחק. ובשמונה, שידור חי ומלא של המשחק, מכבי חיפה תור 7. רדיו חיפה מלווה את מכבי חיפה במסע באירופה, כי יש דברים ששומעים רק בספורט של רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. אסי ממן, שליח אתר וואן לטוקיו, מה העניינים? אסי, מה המצב, גבר? מה נשמע? בסדר, גם יש קצת בעיות קליטה פה, אני, אתה יודע, בתוך העיר, בטוקיו, אבל בסדר, חוץ מזה, הכל טוב. אנחנו ננסה להתגבר על הבעיות קליטה, ספר קצת איך זה בתוך העיר, כן. בטוקיו. מדהים, האמת שמדהים, היום יצאתי קצת להסתובב, הלכתי לרחוב המרכזי הראשי, שבזכיר אותי עם המעברי חצייה והכל, המון המון אנשים, אמנם קורונה ויש פחות ממה שציפיתי, כן. לראות. אתה יודע, אנשים פחות יוצאים ומסתובבים, אבל עדיין יש המון אנשים, והעיר הזו חיה בצל הווירוס, כמו שאומרים. כמו כל העולם נראה לי, לא? כן, כל העולם כבר התרגל נראה לי לעניין הזה, פשוט פונים מסכות, מנסים לצמור וממשיכים הלאה. רגע, אבל אתם הכתבים בשבועיים הראשונים, אם אני לא טועה, לא יכולתם לזוז מטר, עכשיו אתם קצת יותר חופשיים, נכון? נכון. אתה צודק, יכולנו ללכת רק מהמלון לאתרי התחרויות, ואחרי שבועיים, השבועיים שבהם הזדקנו כמה וכמה פעמים, כן, עברנו בדיקות כמעט על בסיס יומי, בסופו של דבר נתנו לנו לצאת קצת אל העיר אחרי שבועיים, ו... יאללה, אז קצת נהנים, קצת בואו נאחל בריאות לכולם, אבל בואו תעשה לנו קצת סדר מה קורה היום בטוקיו עם הספורטאים הישראלים שלנו, יש לנו קצת יום טיפה קצת יותר רגוע, לא? כן, אנחנו ביום, יומיים, שלושה רגועים. עכשיו, האמת, אני נמצא במשחק של נבחרת ישראל בבייסבול, שזה משהו די חדש ומדהים. היא משחקת מול הרפובליקה הדומיניקנית, במטרה, אתה יודע, גם תישאר בטורניר. אם היא תישאר בטורניר ותנצח את המשחק הזה, אז הנבחרת שלנו עדיין יכולה לזכות במדלת הזהב. יש שם שיטה קצת מוזרה. מי להישאר בטורניר פתאום לעשות זהב? מי להישאר בטורניר פתאום לזכות בזהב? קיצוני. משהו הזוי, אני מסכים איתך, אבל בגלל שיש רק שש נבחרות, הם עשו כל כך הרבה משחקים עם כל כך הרבה אפשרויות להינצל, ש... מחפשים בכוח לתת לאיזה נבחרת את המדליה. כן, בדיוק, אבל תכלס, תשמע, ברמת העיקרון, אתה יודע, אפשר... אפשר מבחינת הנבחרת, הם יכולה לזרוק איזה שניים, שלושה משחקים בהתחלה, ולהיכנס לעניינים לאט לאט. ואז לנסות להילחם על מדליה, אתה מבין? אוקיי, אתה יודע מה, אנחנו לא נשבור את הראש יותר מדי אם באמת תהיה פה איזה מדליה, אבל בסופש, בוא תעזור לנו, לינוי ישר מתחילה את התחרות, נכון? בסופש כבר אותו? נכון, לינוי ישר תתחרה ביום שבת, היא אמורה להשתתף בקרב רב. כן, נקווה מאוד, היא כבר תתחרה ביום שישי, אבל נקווה שהיא תגיע לקרב רב, והיא אמורה להגיע לשם, בלי בעיה, בוא נגיד את זה ככה. בוא נגיד שהציפיות ממנה הן ברורות לחלוטין, למדליה באופן חד משמעי, נכון? כן, היא זכתה בשלוש מדליות באליפויות עולם, בקרב רב, שזה לעשות את ארבעת המכשירים פעמיים, זאת אומרת גם במוקדמות וגם בגמר עצמו. היא בין המתעמלות המובילות בעולם, זה חד משמעית, טופ שלוש בעולם, היא ושתי הרוסיות. נקווה מאוד באמת שלא יהיו נפילות, היא תעשה את הכל נקי, זה, אתה יודע, זה קרב חיה עכשיו, כן? אבל יש הרבה לחץ, אבל... רגע, היא כבר הגיעה לטוקיו? היא כבר הגיעה לטוקיו? כן. אתה דיברת איתה? פגשת אותה? מה היה? אני לא דיברתי איתה, פגשתי אותה, היא משתדלת להתרחק מהתקשורת כדי, אתה יודע, למנוע סחות דעת, היא גם קיבלה איזשהו אזור נפרד במגורים של ה...
של המשלחת, כדי שאתה יודע, כל המפסידים וכל החבר'ה שאמורים לעזור, לא ידברו איתה יותר מדי, היא רוצה להתרכז בתחרות שלה, להביא את המדליה, לעשות את הטוב ביותר. ואתמול היה חילוף מעניין, ארטום דוגופיאט, שזכה במדליית הזהב בהתעמלות מכשירים, עזב את הכפר, ובדיוק שעה אחרי, לינוי אשרם נכנסה. זאת אומרת, שניים שסיפרו מהם למדליות, אחד כבר עשה את העבודה ענק, נכון. והשנייה אנחנו מקווים... בוא נאחל, ש... בוא נאחל לכולנו שתצא בדיוק כמוהו בעזרת השם. תגיד לי, אבל אתה מדבר, אתה מדבר עם אנשי המשלחת, הם גם מכתירים את האולימפיאדה הזו בטוקיו כמוצלחת ביותר? חד משמעית, אין ספק בכלל. הם טיפו ל-2-3 מדליות, כרגע הם עומדים בזה, יש מצב למדליה נוספת. אגב, אני לא הייתי פוסל את הנבחרת, את נבחרת ההתעמלות האומנותית, שגם כן יכולה לאיים על פודיום. לא הייתי פוסל גם את לונה סלפטר, שאמורה לרוץ מרתון, ובמרתון הכל פתוח, ריצה ארוכה, הכל יכול להיות, והיא גם כן, מבחינת התוצאות שלה, מ-2020 עד היום, היא טופ 4 בעולם. זאת אומרת שהיא כן יכולה להיים שם גם כן על מדליה, אם הכל ילך לטוב. אבל אתה יודע, זה יום נתון, ובוא נראה מה יהיה, הולך להיות מעניין. אני חושב שכרגע אנחנו ביומיים של הפוגה, כמו שאמרת, יומיים כאלה שלא קורה יותר מדי, אבל בסוף השבוע הקרוב הולך להיות דרמה גדולה. סיפור אולי הגדול ביותר זה סימון בלס, עם כל הסיפור שלה, עם כל מה שקרה. היום היא חזרה להתחרות אולי בתרגיל הקשה ביותר, ושזה על הקורה. מעבר לעניין של התחרות, העלייה והירידה המנטלית שלה, תשמע, זה ראוי להערכה שאחרי כל הנפילה, פתאום היא באה והיא מתחרה ועושה מה שהיא עושה. מסכים איתך, אתה יודע, יש הרבה ספורטאים שמפחדים לדבר ולשתף מה עובר עליהם, או אתה יודע, להיחשף יותר מדי, כי יש פה עניין אישי, זה עניין אפילו רפואי אפשר להגיד היום, עניין איזה פסיכולוגי, אבל היא באה וחשפה ואמרה מה היא עוברת, והיא אמנם ביטלה את ההשתתפות שלה בכמה וכמה גמרים, אבל לגמר הקורה היא הגיעה, ואתה יודע מה אומרים לגבי קורה, שהכי קל ליפול מהקורה ולהתרסק, וזה התמונות שכל אחד מפחד מהם, אבל היא עלתה, החל בטוח, צריך לומר בתרגיל שלה, וקיבלה את מדליית הארד. ויפה מאוד, שמע, כיף לראות אותה חוזרת, מסיימת ככה בטעם טוב. נכון. אתה יודע, יש פה דיבור בימים האחרונים על כל עניין המיסים, על כל מה שקורה שלוקחים מהספורטאים, כ-35% לוקחים להם מיסים. מדברים על זה גם במשלחת? אתה שומע ספורטאים מדברים על זה? זה עולה הנושא הזה? מבחינת הספורטאים לא כל כך, הם לא חושבים על זה. אתה יודע, הם רוצים את המדליה, ומה שנלווה לזה זה בונוס מבחינתם. אוקיי. אני יכול להגיד לך שארטום דוגופיאט שדיברתי איתו, אתה יודע, אנחנו בוואן סוג של נלחמנו על העניין הזה, כן? הובלנו פה איזושהי מלחמה כדי להשחרר מזה. אגב, זה לא 35%. מה? זה עד 500,000 מיסים בשנה, ממענקים, אתה משלב מס של 35%. מעל חצי מיליון שקל, אתה משלם כבר 48%. זאת אומרת, לוקחים לו יותר ממענקים נוספים. נכון. אז אתה יודע, בעניין הזה נלחמנו, ושר האוצר אמר שהוא מתכוון להעביר איזושהי הצעת חוק, לבטל את זה לספורטאים. האמת שמגיע להם כל שקל, אתה יודע, הם עובדים קשה, הם לא מקבלים סכומים גבוהים במיוחד, אמנם יש להם ספונסרים, אבל זה לא אותו דבר כמו כדורגלנים, למשל, שמרוויחים הרבה כסף. סיטואציה שונה לחלוטין. סיטואציה שונה לחלוטין. מה, גם הביאו כבוד למדינה, הביאו כבוד. לגמרי, מגיע להם, אני חושב, אני מקווה מאוד שזה יסתדר, וגם נשבר סי עולם ב-400 מטר מסוכות. שמע, אני ראיתי את הריצה, ראיתי את הטירוף של הפנים של הנורווגי אחרי השחייה, זה היה רגע מטורף. אתה יודע, פתאום בא בן אדם, שובר חסי עולם, זה פסיכי לחלוטין. שמע, הוא עצמו לא מאמין. כן. מאמין, כאילו, קראת הגופייה, קראת... אתה יודע, הוא לא הבין מה קרה. זו ריצה מטורפת, וכל פעם שאנחנו חושבים שהאדם הגיע לאיזשהו, לקצה כפול היכולת שלו, אתה רואה עוד פעם משהו כזה באתלטיקה, וזה פשוט מדהים לראות את זה. שמע, זו תוצאה פשוט מטורפת. נכון. אבל בכלל, אתה יודע, אתה חורא את האתלטיקה, היום יש לנו דופלנטיס, שגם כן אמור לשבור סיים בקפיצה לגובה, דברים שאתה לא חושב שיכולים לעשות בכלל. אבל בא דור צעיר, בא דור חדש, ומנסה להציב רף יותר גבוה, וזה פשוט מדהים לראות את זה. גם בשחייה, אגב, היו סיים מטורפים, גם באתלטיקה. כיף לראות את זה, ואני שמח לראות שבאמת, אתה יודע, החיים נמשכים. דיברנו בתחילת השיחה על קורונה, תראה איזה יופי, החיים נמשכים, ובני אדם מגיעים לסיים חדשים. אתה יודע, מדברים פה על חיים ממשיכים, שהכל ממשיך והכל בסדר, אבל פה אצלנו הקורונה, כבר יש איזה 4,000 חולים ביום, זאת אומרת, ההיסטריה פה היא גדולה. אבל עזוב, נשים את רגע בצד, אני מדבר פה עם כל החבר'ה שיצאו לעבודה כביכול ככתבים בטוקיו, ספר קצת על התחושה האישית שלך, כי באיזשהו מקום אני שומע את רוב החבר'ה, אני מכיר את כולם, מדבר איתם לרוב על כדורגל, פה אני מרגיש ריגוש אחר, פה אני מרגיש משהו אחר, אנרגיה אחרת, אהבה אחרת, ריגוש אחר, תשוקה אחרת, כאילו האולימפיאדה הזו מוציאה גם מכם הכתבים, דברים שונים לחלוטין. כן, תשמע, אני מסקר גם את נבחרת ישראל בכדורגל מדי פעם, מצטרף לדורון בנדור בסיקור שלו, ואתה יודע, וגם נסעתי איתם לחולו פעם. אנחנו גם בכדורסל לא תמיד מגיעים להצלחות גדולות, ופה כשזה קורה, אתה רואה גם מהעיתונאים,
איזה, משהו אחר מתפרץ. משהו אחר מתפרץ לחוצה. גם עיתונאים, אני אומר לך, סמכו ביציע, קפצו והתחבקו עם ארטיום, ולמרות כל האיסורים פה, והם באמת, אתה יודע, זה חוויה. אין מה לעשות. המדינה כולה עומדת על הרגליים, כשיש מדליה. נכון. זה כיף לראות. אתה רואה אנשים מיוחדים סביב הטלוויזיה. זה לא קורה הרבה במדינה שלנו. אז כן, יש תחושה טובה. אני אומר לך, יש תחושה טובה גם אצלנו, גם במשלחת. זה כיף לראות. אסי, אני מאחל לך להמשיך להרגיש את התחושות האלו. שיהיה לנו אחלה המשך אולימפיאדה בטוקיו. תודה רבה, אסי, תודה. תודה, יניב. חברים, פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. מנסים לחסוך בהוצאות? תחסכו לעצמכם את זה. חברי הסתדרות, מצטרפים חינם לביחד בשבילך מועדון ההטבות החברתי וחוסכים במגוון בתי עסק ופעילויות. I love sale. שני זוגות משקפי שמש ב-200 שקלים. קרולינה למקה ברלין. רשת אלן קאר לגמילה מעישון חוגגת יום הולדת. הצטרפו ל-50 מיליון המעשנים שכבר הפסיקו וקבלו 500 שקלים הנחה לסדנה. התקשרו, כוכבית 6609, אלן קאר. ג'ורדי ענק, תורן ונל תמיד קונה שטויות ביילו שטויות ביילו? What's the story? תבורי עכשיו ביילו סאמר דייז גלשן סאפ מתנפח מבית פוקוס כולל משות ומשבה ב-1199 שקלים ילו, בדרך שלך כפוף לתנאי המבצע בחנות קיץ לוהט באליטל חגיגת מבצעים מטורפת נייקי, אדידס, סקצ'רס ועוד וחיית התחזית לימים הבאים. חום אימים! במיוחד בקיץ הקפידו לשתות יותר מים של תמי 4, ועכשיו בסדרת ברי מים חדשה, תמי 4 אדג', קטנים יותר וחכמים יותר. התקדמו היום, כוכבית 6944 או בקלות באתר, על פי סקר TNS יוני 2021. באוגוסט יוצאים לחופשה בעיר מול הים. חופשה במלונות איסרוטל בתל אביב ובהרצליה ב-30% הנחה. 5% הנחה נוספים למזמינים באתר. כוכבית 5585 מרגישים שזה איסרוטל. למזמינים שני לילות באמצע השבוע. בכל שלישי, שלישוק בביטן מרקט ובעינות ביטן. אבטיח בשקל ו-90 לקילוגרם. בצל יבש, גזר ארוז, גרו לבן ותפוח אדמה לבן ארוז ב-2 שקלים ו-90 לקילוגרם. וגם סברס או מנגו מאיה ב-9 שקלים ו-90 לקילוגרם. ועוד אלפי מבצעים מחכים לכם בסניפים. דסיגואל, מותג האופנה הבינלאומי עכשיו ב-50% הנחה על קולקציות הקיץ. דסיגואל, באופר גרנד קניון חיפה. שמי גיורה, סבא של עומר וענת, ואני בן 4.5. כשאתה מקבל חיוך חדש, אתה חוגג חיים חדשים. אנחנו מזמינים אותך לעבור השתלת שיניים במרכז הרפואי של דוקטור יגאל בלן, ולחגוג חיים חדשים עם חיוך חדש. התקשר אלינו, 1-800-302-301. מרפאות דוקטור יגאל בלן להשתלות שיניים, 1-800-302-301. תיקי אדידס ונייק קונים ב... תכניסו ליומנים 15 באוגוסט באצטדיון סמי עופר כוכבי הענק של ישראל על במה אחת עדן בן זקן, איתי לוי, עדן חסון, נועה קירל ונסרין קדרי המופע הכי חם של הקיץ בהנחיית צביקה אדר ודון לני גבאי כרטיסים בקופת ברק ההכנסות תרומה לליגת האלופות לשכונות היום זה קורה, BBB On Air, רדיו חיפה בשידור חי מסניף BBB קריון. מוכנים לחגיגה של אוכל ומוזיקה טובה? מהשעה 20:00 נשדר תוכנית מיוחדת עם DJ, תחרויות עם פרסים וכמובן המון המבורגרים. אז צאו מהבית ובואו ליהנות יחד איתנו ב-BBB קריון. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב! רן רזניק, כתב בכיר בפרשן בריאות ישראל היום, מה העניינים, רן? אהלן, אהלן יניב, בסדר. שמע, יש פה לחץ אדיר, אני אומר לך את האמת, דיברנו בשבוע שעבר היו 2,000 חולים, היום אנחנו כבר עומדים על 4,000 חולים ביום. אנחנו עולים פה בקצב מסחרר. נכון, אני רק אגיד, הם עולים בקצב מסחרר כצפוי, אבל זה עולה בקצב מסחרר. משרד הבריאות... חזר, אם תרצה הזהיר, שזה הקצב שהולך להיות 500, 1,000, 2,000, 4,000, ועוד שבוע שבועיים זה
כמעט לא יכול לקרות שלא יהיה 5,000, 6,000, 7,000, 8,000. אז רגע, רגע, רגע. חזר, הזהיר, משרד הבריאות. מה עושים? איך עוצרים את ה... כולם חוזים, כולם יודעים, כולם גאונים. מה? לא, אז רגע, אז אני אגיד. משרד הבריאות הזהיר, וקבינט הקורונה, הממשלה וראש הממשלה, לא שאל העזרות האלה, התעלם מהן. זרק, אתה יודע מה? נגיד את זה בלשון לא ספורטיבי. זרק אותה מכל המדרגות. זה מה שמשרד הבריאות עשה, זה מה שהממשלה עשתה, סליחה, מהעזרות משרד הבריאות, והחליטו על צעדים מאוד מינימליים, וגם הם לא נאכפים. אבל למה? אבל למה? בוא, אני חייב לשאול אותך למה, כאילו הממשלה... אבל למה מה? תשאל מה השאלה? לא, הממשלה, הממשלה שיושבת ומקבלת את כל ההמלצות, ואת כל הלהיזהר, ואת כל הדברים האלה ממשרד הבריאות, למה לא להקשיב? כאילו, למה? כי? אז אני, תראה, אני לא נמצא בתוך מוחות שלהם, אבל אני רוצה לתת כמה... לא, בוא נשאר, בוא נשאר, כן. התובנות. ככה, קודם כל, אני חושב שהממשלה הנוכחית, בצורה, לדעתי, מוטעת, חפוזה, שרורייתית, לא נכונה, אבל תפסה את כל ההגבלות שמשרד הבריאות ביקש, כאילו הן הגבלות ששייכות לממשלה הקודמת של נתניהו, שלא לדבר על זה שהן שייכות לנתניהו. זאת אומרת, הם רצו, הממשלה החדשה, להשתחרר מכל מה שהיה קודם, וכל ההגבלות שהיו כאן לסירוגין בשנה וחצי האחרונות, נקשרו, יוחסו, נצמדו פוליטית לנתניהו ולממשלה. זאת אומרת, הבריאות של תושבי מדינת ישראל, הם מנוהלים פה על ידי החלטות פוליטיות בלבד. כן, ופה זה אפילו יותר גרום, החלטות פוליטיות, בהקשר הזה, בדרגה הכי נמוכה שלהם, כי יש גם החלטות פוליטיות שיכולות להיות לפעמים טובות הנכונות. אחד, שתיים, אנשי משרד הבריאות הזהירו, כמו שהתחלנו בתחילת הדברים, אבל שר הבריאות ניצן הורוביץ, וגם המנכ״ל שלו, פרופסור נחמן אש, אני חושב לא מייצגים את זה, או לא ייצגו את זה בקבינט הממשלה בצורה מספיק חריפה או חזקה, או... או, או בצורה מספיק חריפה וחזקה, בעיקר ניצן הורוביץ, שמציג את זה גם היום. הוא טען היום שהכלכלה יותר חשובה מהבריאות. למשל, נכון, אז הוא ממשיך להגיד את זה. ואני חושב שמה שחמור בזה, זה חמור כפול. אחד זה חמור כי זה לא נכון. הוא במוצאי שבת אמר בחדשות 12 לדנה וייס, שמבחינתו לא יהיה סגר בכל מקרה, בכל מקרה. ואני שואל, מה זאת אומרת בכל מקרה? אם חלילה יהיו פה, חלילה, חס וחלילה, 200 מתים ביום, גם עד לא יהיה סגר. מה זאת אומרת סגר לא יהיה בכל מקרה? תגיד שהמדיניות שלך היא שלא, שנעשה הכל כדי לא להגיע לסגר. מצוין. באמת סגר יש לו המון המון השלכות קשות. תגיד את זה. אבל אל תגיד סגר לא יהיה בכל מקרה. ושאתה אומר סגר לא יהיה בכל מקרה, המשמעות לציבור היא שלא משנה מה נעשה. לא משנה אם נצאת להנחיות, לא נצאת להנחיות, בכל מקרה לא יהיה סגר. דבר שלישי, שפחות מדברים עליו, אבל דיברו עליו קודם דווקא הרבה בממשלות הקודמות, אם הממשלה מחליטה עכשיו על הגבלות, או אפילו אם הן רכות, שים לב שהממשלה לא מלווה את זה בכלל בשום צעדים של, של, של פיצוי. וגם זה חשוב, כי זה נכון שצריך לדאוג לכלכלה, אבל גם צריך לדאוג לבריאות שלא לדבר. אבל רגע, רן, אני חייב רגע לשאול אותך שאלה. באיזשהו מקום, בוא נרד רגע למאזינים שלנו, לעם, למי שחי פה ביום יום וכולו בחרדה, והוא אין לו את התשובות. כי גם לנו אין. יכול להיות שבאיזשהו מקום, אתה יודע, הממשלה מגלה אדישות מאוד גדולה לכל הסיפור. ככה אני מסתכל על זה. הרי אין צעדים טרסטיים, יש אדישות גדולה. שר הבריאות אומר שהכלכלה חשובה מהבריאות. אני מרגיש פה אדישות מאוד גדולה. ובאיזשהו מקום אנחנו רואים את התקשורת, שכל הזמן מדברים על חולים, וכל הזמן מדברים על חולים קשה, על מתים שלא נדע. אבל אז איפה האמת פה? איפה זה נופל? איפה, לאן הולכים? אתה יודע, יש פה מין כזה בלבול גדול. אבל זה לא רק שאלה של אמת, כי הנתונים מהימים האחרונים הם באמת נתונים מאוד קשים. מאוד. אז איפה הממשלה? לא, אז לכן זה לא שאלה של נתונים, זה שאלה של אדישות הממשלה. נכון. הממשלה מגיבה בצורה חלשה, אדישה, אני חושב לא אחראית. הממשלה, קבינט הקורונה, הממשלה, ראש הממשלה, לא אחראית. מפני ש, כשמשרד הבריאות, אוקיי, משרד הבריאות לפני חודש וחצי אמר להם, בואו תעשו עכשיו תו ירוק אמיתי ומשמעותי, כדי שלא נגיע לסגר. אתה יודע מה? כדי שנצמצם את ההתפשטות. אבל הם לא עשו את זה. התו הירוק שיש הוא הרי מחורר, מרוקח, וגם לא מתקיים. אתה יודע, אני כתבתי,
ראיתי עכשיו ידיעות בכל האתרים, בטח ראית, בטח המאזינים ראו, שנועה קירל נדבקה בקורונה, נכון? זה היה דמות מפורסמת מאוד ומצליחה מאוד. אני הייתי לפני שבוע עם ביתי בת השמונה, בהופעות של, זה נקרא, סופרסטאר הכוכבים, בחל הספורט ביד אליהו, מנור המבטחים, 8,000 איש בכל הופעה, הייתי שם פעמיים, הופעה, אני לא מבקר תרבות, הופעה מצוינת, לא רק של נועה קירל, כן, מרגי, סטטיק ובן אל, כוכבי ישראל, בסדר? מתוך, אני חושב שאני כמעט היחיד שהיה עם מסכה, וזאת חובה חוקית, מסכה. אבל אתה יודע מה? אז אוקיי, אני מזכיר. שנייה, סדרנים ומאבטחים בלי מסכה, אפילו לא עשו את ההצגה שביקשו אותה, או את הפסדה שביקשו לשים מסכה, פשוט התעלמו מזה, ואני מזכיר את זה כי ברשותך עוד משפט אחד, אתה יודע שבסגרים, בהגבלות הקודמות, אם תרצה בסגרים הקודמים, כשחזרו להופיע, אני לא יודע אם אתה זוכר, אומנים, לפחות כלפי חוץ, גם ביקשו מהקהל לשמור על ההגבלות. אבל רגע, רן, אני חייב להגיד לך משהו, אני מבין את מה שאתה אומר. אתה מדבר פה, רק שנייה, רן, שנייה, אתה מדבר פה על המשמעת העצמית של כל אזרחי מדינת ישראל, אבל איך תהיה משמעת עצמית אם בממשלה האדישים, לא אחראים, מקלים ראש בסיטואציה? אוקיי, אתה צודק, אתה צודק לגמרי, המשמעת הזאת שכרגע לא קיימת בכלל, היא מושפעת מהאדישות, רפיון, חולשה, מהנפנוף, מזה ששרים בממשלה מתייחסים אל זה בשוויון נפש, בקלות דעת, אתה צודק, אבל אני חשוב לי להגיד בתוך השידור הזה, שזה לא רק עניין של משמעת עצמית, וזה לא רק עניין של בעיה של ישראלים או הישראליות, אלא גם עניין של אכיפה. למשל, בהופעה הזאת, כדוגמה, שמופיעים בכוכבי ישראל, אם היו סדרנים, אפילו סדרני קורונה, זה שפעם ברכבת, למי שנוסע ברכבת, היו סדרני קורונה, שזה היה התפקיד שלהם. אם היו אנשים ואומרים, עוברים ואומרים לאנשים לחבוש מסכות, חלק גדול היו נענים לזה, אפילו אם לא כולם, ושלא לדבר, אם האומנים היו משתמשים בכוח שלהם. עכשיו, נועה קירל, אתה יודע איך צרכו שם המעריצים שלה והמעריצות שלה? אם הם היו אומרים, מרגי, סטטיק ובן אל, תחבשו מסכות, מספיק ששלושת רבעי מהקהל היה נענה לזה. רן, שזה לא רק הכל ברור. של משמעת עצמית. אז מה עושים? מה? בוא, אתה יודע מה, אנחנו אנשים פרקטיים, רוצים פתרון, אנחנו מדברים, מדברים, ובאיזשהו מקום אני ואתה נדבר פה שבוע הבא, ויהיו לך 8,000 חולים. אז בוא נגיד מה עושים פרקטית. שנייה. כן. קודם כל, כל מי שלא התחסן, חיסון ראשון או שני, לרוץ להתחסן. מי שבגיל המתאים מעל 60, חיסון שלישי, לרוץ להתחסן. אתה שואל אותי למה? כי זה מגן מפני מחלה קשה ומוות. עדיין החיסון עולמית מגן מפני מחלה קשה ומוות. ואם הייתי אומר לאנשים, לא בקורונה... מיליון איש לא התחסנו במדינה הזו. אז אני פונה אליהם, חלק גדול מהם, וצריך להגיד את הדברים בצורה לא מתייפייפת, חלק גדול מהם מהמגזר הערבי הישראלי, שיש לו גם נכון נוכחות מאוד גדולה בצפון הארץ, יאללה, לכו להתחסן. אתה צודק, לא הלכו להתחסן. אני מדבר על חיסון ראשון ושני, שלא לדבר על השלישי. שתיים, אתה אומר לי מה נגיד למאזינים. אתה יודע, אני מתראיין הרבה אצל מלכה אחרת, מרגלית צנעני. והיא אומרת, יש משפט, נכון, ידוע, אתה מכיר אותו, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. משפט מקראי. משפט צריך כל אחד לשמור על נפשו. מסכות, לשמור על ההורים שלנו והסבים והסבתות שלנו והקרובים שלנו, הדברים, לשמור ולהישמר. 100%, רן רזניק היקר. אני מקווה ש... לא, אני מצטער שלא היו לי בשורות יותר אופטימיות. לא, אני, אתה תכיר אותי יותר טוב, אני אוהב את האמת בפרצוף, וזו האמת, ואין מה לעשות וצריך להתמודד איתה. תודה. תודה גבר, תודה, אחלה יום. תודה. ביי, חברים, ביי. עם האמת בפרצוף, שהיא קצת אכזרית בימים אלו, שאני מקווה שנדע ימים טובים יותר, אבל באיזשהו מקום, אתם יודעים, אני חושב שהמשמעת העצמית שכל אחד מאיתנו בסופו של דבר כן תעשה את ההבדל, כי אני לא חושב שהממשלה הזו בסוף תקום על הרגליים האחוריות, כמו שאומרים, ויעשו פה ויעצרו פה את הדבר הזה, כי האדישות, או בגלל שמה שעשה הממשלה הקודמת, לא נותנת להם את האפשרות לבוא ולהגיד, אולי בממשלה הקודמת כן צדקו, ואולי ביבי כן צדק באיכשהו התנהל. אגב, בנט כתב את זה ספר, אני יודע, אבל איפה הספר? במגירה? חמני, איפה הספר? אין ספר. טוב, חברים, שמרו על עצמכם, בקיצור, יאללה ביי. פתאום הכי קשה זה בשבת, פתאום עצות באות במס.